ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים עכשיו בתוך חג הפסח, זוכים לאכול מצות. לא תמיד אנחנו מודעים לגודל ולערך של המצות, אבל להזכיר את הגמרא שאומרת ש-40 שנה בני ישראל אכלו את המן. מן? הגמרא אומרת, לחם אבירים אכל איש. מקשה הגמרא ואומרת, איך 40 שנה? הרי המן התחיל לרדת בתתוו אייר. כך כתוב בפרשת בשלח, תתוו אייר. והמן נסתיים לרדת בזין אדר, יום פטירת משה. נכון שכתוב בספר יהושע שהמן נשאר בכליהם עד היום. היום הזה שאנחנו נמצאים בו, תתוו ותתזיין ניסן. אבל איפה 40 שנה? חסר פה חודש. ועונה הגמרא ואומרת שהמצות שבני ישראל הוציאו ממצרים, טעמו בהם טעם מן. ובאמת צריך להבין למה במצות יכול להיות טעם של מן. איך יכול להיות? אז באמת יש דבר מעניין. כתוב שהמצות הם לחם עוני. מה פירוש לחם עוני? זה הלחם שאכלו בני ישראל במצרים כשהם סבלו את הסבל, כן? שהלחמן יד יאכלו אבעתנה בארעד המצרים. זה לחם, לחם של סבל, כן? לחם עוני. לכן אנחנו גם אוכלים חצי מצה, כי לא קיבלנו אוכל בשביל לסבוע, אלא רק בשביל לחיות. ככה גם לא עלינו, עשו לנו בשואה. נתנו לנו בקושי לאכול, וגם כן, וגם מה שנתנו, נתנו פחות. לא מספיק בשביל לסבוע בו. אנחנו חוצים את המצה ביחץ. אבל המצה היא גם לא הספיק בציקם של אבותינו להחמיץ. זכר לגאולה שהנה עשתה באותו דבר שבו היה השיעבוד והעינוי. אז המצה נקראת לחם עוני. וגם על המן כתוב, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעו נבותיך. זאת אומרת שגם המן נקרא לחם עוני. גם המן נקרא לחם. שמה תשאל, הרי כתוב, טעמו כצפיחית בדבש. זה תלוי למי. מי שהיה לו מבט טוב לראות את הדברים, צדיקים, זה משהו אחד, בינונים זה משהו אחד, רשעים זה משהו אחר. אבל באמת, אם אדם היה זוכה, הוא יכול לטעום במצות טעם של מן. זה לחם עוני, זה לחם עוני, זה לחם של גאולה, זה לחם של גאולה, זה לחם שכשלומדים אותו, זוכים ללמוד תורה, וזה לחם שכשלומדים אותו, זוכים ללמוד תורה. כתוב, הגמרא אומרת, לא ניתנה תורה, אלא לאוכלי המן. למה? יש משהו במן, שכשאדם אוכל אותו, גופו מזדקך, נטהר, הופך להיות הרבה יותר נקי ומזוכח לקבל את התורה. כמו הסיפור המפורסם שיש עם, שהיה עם הארי הקדוש, הארי ורבי חיים ויטל, כתוב שכשהאריזה לימד את רבי חיים ויטל תורה, לא קלט. רבי חיים ויטל היה תמיד חכם עצום, כמו שרואים מתוך כל הספרים שלו. אבל לא קלט, ואז לקח אותו לטבריה, לכינרת, יש שם מקום שאומרים שהוא בעירה של מרים, אני ראיתי אותו, נמצא מול קבר רבי מאיר בעל הנס, יש מעשה שמסופר על הרב עליו השלום, אבל מי שפעם לקח את הרב לשם, וסיפר לי את הפלא שהיה שם עם הרב, הרב סיפר לי שהרב היה שם, הוציא בקבוק ריק,
וככה המים עלו מתוך הים ומילאו לו את הבקבוק. הוא אומר, אני ראיתי במו עיניי. הוא אומר, הנהג של הספינה כמעט התהפך. אבל אותו אחד יראה את המקום, ראיתי את המקום, רואים אותו את הבערה של מרים. וכששתה רבי חיים ויטל מבערה של מרים, אז נפקחו עיניו. למה זה? יש משהו באוכל שמתהר את האדם להיות כלי ראוי לקבל את התורה. באמת אתה רואה את זה. יש כאלה, תן להם ללמוד תורה, בשבילהם גן עדן. כמו שכותב אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש כותב, אם אדם לומד תורה, אין לך דבר יותר מתוק מזה. כך הוא כותב, אור החיים הקדוש. ובאמת, מי שזוכה ללמוד תורה, זוכה את הטעם הזה. אבל יש כאלה לומדים תורה, בשבילהם זה ארק יגיגית. ממש ארק יגיגית. זה בשבילהם קשה מאוד. תלוי. אם אתה שותה מהמים של בערה של מרים, אז זה בשבילך טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף. אדם לא שותה מבערה של מרים, זה בשבילו כמו ארק יגיגית. תגיד, איך אני שותה מבערה של מרים? איפה יש לי? טוב, כל פעם שאתה פותח את הברז, המים שלנו זה מגיע מהכינרת. אבל מצה היא, יש בה כוח לזכך את האדם לזכות ללמוד תורה. ככה הגמרא אומרת, מצות שהוציאו ממצרים, יש בהם יכולת, זכות מיוחדת, טעמו בהם טעמן. יש חכם אחד, קראו לו רבי דוד בן שמעון, הרב עליו השלום, הרב אליהו, היה כל כך אוהב את הספרים שלו, אני ראיתי במו עיניי, כל פעם שהיה מגיע אליו איזה רב, היה מראה לו את הספרים של רבי דוד בן שמעון, מה שנקרא עצוף דבש. הוא עלה לארץ לפני העלייה הראשונה, ממרוקו, והוא בנה בתוך ירושלים הרבה בניינים, איפה שהיום ישיבת תורת כהנים של רב אבינר, זה נמצא במבנה הזה שלהם, שהוא בנה אותו, עצוב דבש. שכונת מחנה ישראל, הוא גם בנה אותה, מחוץ לחומות ירושלים. פעל הרבה לבנות את ירושלים כפשוטו. הוא כותב בספר שלו, תרי"ג שבחים על ארץ ישראל. עכשיו, מתי הוא כתב את השבחים האלה? הוא כתב אותם לפני, נגיד, 150 שנה. לפני 150 שנה. כל אדם אחר שהיה מגיע לירושלים, היה כותב תרי"ג ביזיונות על ירושלים. יש מפורסם באותם ימים, היה בארץ מרק טווין, שזה היה סופר אמריקאי, הגיע לארץ עם מסע של צליינים אמריקאים. אז הוא כתב ספר נקרא מסע תרנוגות. בספר הזה הוא מתאר את הארץ, יש שם תיאורים מבהילים. על הארץ, גופרית ומלח, שריפה, כל הרצאה לא תיזהר, לא תצמיח, כמה אנשים, תושבי הארץ הערבים הם רעים, וכמה השלטון של הטורקים הוא בקשיש ושוחד, והכל אומר פה, אין פצע, כולו פצע וחבורה ומכת טריה. הוא אומר, זה ארץ שאתה רואה ששורה עליה כללה. ממש, כך הוא מתאר את הארץ. אותם שנים בדיוק, זה מתאר תרי"ג קללות, זה מתאר תרי"ג שבחים. איך יכול להיות? מה, מישהו פה משקר? לא, אף אחד לא משקר. כל אחד מסתכל בעיניים שלו. כל אחד מסתכל בעיניים שלו. חלק מסתכלים על המן, אומרים, לחם קלוקל. חלק מסתכלים על המן, מה אומרים? טעמו כצפיחית בדבש. ככה זה החיים. חלק מסתכל עם התורה, אומרים, וואו, ארץ זבת פסף. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף. חלק מסתכל עם התורה, אומרים, ארק יגיגית. גם על ארץ ישראל ככה היה. המרגלים שסתכלו על ארץ ישראל, מה אמרו? ארץ אוכלת יושביה. נכון? אנחנו קוראים התורה מתארת ארץ זבת חלב ודבש. האדם צריך להתרגל, להסתכל על
מציאות בצורה נכונה. רבי דוד בן שמעון הסתכל על המציאות בצורה, והוא כותב בספרו שלוש פעמים הוא כותב. הוא כותב, פירות ארץ ישראל הם יותר קדושים מאמן. אז אם אתה אוכל מצה בארץ ישראל, מחיטת ארץ ישראל, לאלה ולאלה. הוא כותב שמה שכל, האמת היא שמה שהוא כותב רבי דוד בן שמעון, מי שיקרא את פרשת עקב יראה שכתוב מפורש. ממש כתוב שם במפורש. כתוב. כי השם, כל ההכנה שאנחנו 40 שנה במדבר אוכלים את המן, למה? כי השם הביאך אל ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות יוצאים ובקעו בהר, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ את שם ודבש, כל השבחים שלה, הכל הכנה. אז הוא אומר רבי בן שמעון, אתה מגיע לארץ, אתה רק עולה מדרגה. אז מתי הפסיק המן? היום הפסיק. מתי התחילו לאכול מעיבור פירות ארץ ישראל? היום. תתזי ניסן. זה היום שבו זכינו להבין כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. זה ביום הזה, תתזי בניסן, זכינו להבין, וזה היום שבו מקריבים את העומר. אני רוצה לדבר איתכם כמה דברים שקשורים קשורים להלל. אנחנו בהלל אומרים רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו, נכון? ככה אנחנו אומרים. האמת אנחנו מתחילים יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם, ממזרח שם יפת מבואו מולל שם השם. זאת אומרת כל העולם כולו מהללים את שם השם, רק מה? יש הבדל. אצל הגויים רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו, זאת אומרת, הוא אלהד אלהי הקרו, כך מסביר המלבים, הוא רם גבוה, נמצא הכי גבוה בעולם, כן? אבל אנחנו לעומת הגויים, מי כאדוני אלוהינו, המגביהי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. בשונה מהגויים שאומרים שהוא נמצא למעלה, פה בארץ הוא לא מתערב, אנחנו אומרים שהוא גם בשמיים וגם בארץ, וכל הלל שאנחנו אומרים זה זה. השם הוציא ישראל ממצרים, כל עשר המכות, דם, צפרדע, קינים. יש פסוק, אומר, אומרים אז יש כאלה שבפרקים של אחד דודי, לכו נרננה כתוב, השם מלאך הרגזו עמים. למה הרגזו עמים? יושב קרובים תנו את הארץ. למה תנו את הארץ? מסביר. אדוני בציון גדול, ורם הוא על כל העמים. העמים, כל העמים תופסים את השם שהוא רם. הוא למעלה, הוא לא פה. אבל בציון הוא גדול. מה הפירוש גדול? מה פירוש המילה השם בציון גדול? יש פסוק. צהלי ורוני יושבת ציון כי גדול בקרבך קדוש ישראל. פירוש. למה ציון צריכה לשמוח? כי הקדוש ברוך הוא נמצא בקרבך. כי גדול בקרבך קדוש ישראל. לא כמו הגויים. שהוא אומרים שהוא בשמיים, אבל בתוכנו אין, ממש לא. ברור? עוד פעם נחזור. הפסוק אומר, אדוני בציון גדול, ורם הוא על כל העמים, אצל הגויים הוא גבוה, אבל בארץ ישראל הוא גדול. מה הפירוש גדול? אומר הפסוק, שהוא נמצא בתוכנו, לא רק שם. אם הוא רק שם, אז הוא רם, הוא לא גדול. גדול פירושו שהוא גם פה וגם שם. גם בתוכנו, צהלי ורוני קדוש, יושבת ציון, למה? כי גדול בקרבך קדוש ישראל, השם נמצא בקרבך. וזה הפסוק שאומר,
יש פסוק שאומר שעם ישראל, כשמגיע לארץ, אז כתוב, ואכלת את כל העמים אשר אתה ירא מפניהם, לא תחוסן לך עליהם, ואכלת את כל העמים אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תחוסן לך עליהם, ולא תעבוד את אלוהיהם כמוקשו לך. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים אליהם, איך אוכל אורי שם? איך אני יכול? כך היה בתשח, נכון? כך היה בששת הימים. איך אני יכול להתגבר על 10 מדינות? לא תירא מהם. תזכור את יציאת מצרים. כן? זכור תזכור את אשר עשה אדוני אליך לפרעה ולכל מצרים, במסעות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים, והיד החזקה, והזרוע הנטויה. כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. הוא ממשיך ואומר, שימו לב למילים, לא תערוץ מפניהם, כי אדוני אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. שוב, צהלי ורוני יושב את ציון כי גדול, בקרבך קדוש ישראל. זה המעלה של עם ישראל. כשאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא רק רם בשמיים, אלא בקרבך, אז זה, אין לך מה לפחד, אם הקדוש ברוך הוא בקרבך, גדול ונורא, אז מה יש לפחד מהגויים? אין מה לפחד מהם. וזה הכל ההלל, כל אנחנו אומרים, מי כאדוני אלוהינו המגביל לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. לכן מקימים מאפר דל, מאשפות יריב אביון, להושיב עם נדיבים, נדיבי עמו, זה המדרגה. אנחנו, יש דורות שרק דיברו על זה. דיברו על זה, לא ראו את זה בחוש. אנחנו בדור שרואים את זה בחוש. רואים את זה בחוש, כי גדול בקרבך, וזה סיבה לשמוח. חג שמח. אנחנו צריכים לשמוח. למה לשמוח? הנה אומר הפסוק, צהלי ורוני יושב את ציון. למה? כי גדול בקרבך קדוש ישראל. השם אלוהיך בקרבך על גדול ונורא. איזה כיף. יש לנו סיבה לשמוח. זה הסיבה, אנחנו שמחים, אנחנו שמחים. אדם צריך כל הזמן להתבונן ולחוש. ממש להסתכל, להרגיש כי גדול בקרבך קדוש ישראל, להרגיש את זה כל הזמן. אם אדם לא בשמחה, אז כנראה הוא לא ממש מרגיש, הוא רם על כל גויים השם חלילה. הוא חושב שהשם בשמיים, אז הוא לא בשמחה, כי הוא שם. אז איך כתוב אצל הגוי, אצלהם? מי שמרגיש שהשם בשמיים ולא פה, השם מלך, ירגזו עמים. הם מתרגזים. יושב קרובים, תנו את הארץ. למה? אדוני בציון גדול, ורמו על כל העמים. אם הם לא מרגישים שהשם בתוכם, הם מתרכזים. אז אם אדם רוצה לדעת מה הסוד לשמחה, היינו לפניכם. מי שחושב שהשם שם ולא פה, ירגזו. מתרגז, כועס. כאן כתוב, כל הכועס כאילו עבד עבודה זרה. אבל אם אדם יודע שהשם בקרבו, אז צהלי ורוני. אתם רוצים לשמוח בחג? לשמוח כל החיים שלכם. תתבוננו, כי גדול בקרבי הקדוש ישראל, צהלי ורוני. הנה, יש לכם כעת נוסחה לשמוח. הדברים האלה הם חשובים, כן? כשאדם זוכה להתבוננות הזאת, השכינה שורה בתוכו. זה המדרגה של השראת שכינה. וגם, ככה, למה אנחנו אומרים את המזמור הזה? מכיוון שהמזמור הזה בא לומר מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים להסביר לכולם שהקדוש ברוך הוא נמצא פה. יודו שמך גדול ונורא. מה זה גדול ונורא? אלה גדול ונורא, כן? קדוש הוא ועוז מלך משפט האב, רוממו השם אלוקינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא, רוממו השם אלוקינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש השם אלוקינו. זה המדרגה. זה יסביר לנו דבר מעניין. אם
קראתם את האגדה כמו שצריך, ולא נרדמתם אחרי 4 כוסות, נשארתם ערניים עד הסוף, אז בסידור של הרב יש תפילה מאחידה, שוברים אותה אחרי נרצה, יש לכם מחזורים ביד, תוכלו לפתוח להסתכל, כתוב שמה, באגדה, אחרי נרצה, תפילה. שימו לב איזה מילים מופיעות בתפילה הזאת. אני אקריא מי שאין לו מחזור ביד. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, האל הגדול, הגיבור והנורא, שיהיו חשובות ומורצות לפניך כל המצוות, מעשה המצוות שעשינו בלילה הזה, ויעלו לפניך לרצון ויאמרו תמיד, יגדל אדוני. אדוני אלוהי, גדלת מאוד עוד והדר לבשת. גדול אדוני ומעולל מאוד וגדולתו אין חקר. אנא אדוני תרב גדולתי, ואתה יגדל מכוח אדוני לרחם לנו שיינו. אתם רואים איזה מילה חוזרת פה כל הזמן? איזה? יגדל, גדולה. למה גדולה? כי כמו שהסברנו, נכון? השם בציון גדול, ורם הוא על כל העמים. כשאנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא שהוא פועל במציאות, זה נקרא השם גדול. כשאתה קורא את אגדה של פסח, ואתה רואה איך הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, לא שם, פה נמצא. נמצא פה. אם נמצא פה, אז זה גדולה. זה גדולת השם, גדולת השם שאנחנו רואים אותו נמצא ופועל בארץ. ולא אומרים, אתה תישב שם ואל תתערב לנו פה בחיים. לגמרי. הדברים האלה הם חשובים. וככה כל ההמשך של התפילה של החידה, שמדבר על כך שכל העניין של יציאת מצרים, היא גדולת השם. וגם היום, כשאנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא שפועל בתוכנו, עכשיו, בארץ ישראל, עכשיו, בבניין הארץ, בבניין ירושלים, בבניין ארץ ישראל, בכל התהליך של שעם ישראל עולה ומתעלה, וכל אויבינו קלים אחד אחרי השני, זה שמחה גדולה. צריך לזכור, אנחנו ביום הזה, היום הזה תזיין ניסן, זה היום שבו נתלה המן. זה סגולה. כן? מה? צריך להרים כוסית, בטח. 4 כוסות. זה היום שבו נתלה המן. זה לא במקרה יום שבו נתלה המן. כי זה יום שמסוגל לביטול הרשעה. לא רק תתוו ניסן, שזה הייתה מכת בכורות, אלא גם כף א', שזה היום של טביעת המצרים בים. זה גם יום שמסוגל לכילוי הרשעה. וזה גם זמן שבו מתברר שעשיו הוא שקר, ויזעק זעקה גדולה המרה, נכון? זה גם כן קורה בתתוו ניסן. זה יום שבו מוקה מלך אשור סביבות ירושלים. זה גם בתתוו ניסן. זה תאריך מסוגל. תהיה מסוגל לביטול הרשעה, זה גם הזמן שבו הקדוש ברוך הוא משמיד את סדום ועמורה. מתי משמיד את סדום ועמורה? היום, את זין ניסן. זה היום. זה היום שבו האמן אומר, בא קומץ סוערים שלכם, ודחה 10,000 כיכר כסף שלי. אני זוכר את הרב, איך שהרב מסביר. אם אתם זוכרים, הוא לוקח, מראה, איך עושים? העומר זה עשירית היפה. אבל כמה לוקחים ממנו? אז הוא היה אומר, לוקחים איזה קומץ, כן? מורידים פה את האצבע הזאת, כמה נשאר לך? 3 אצבעות נשאר לך. זה מה שנשאר לך. זה קומץ צהורים. זה לא עשירית היפה. מביאים עשירית היפה, אבל הכהן לוקח ממנו קומץ. זה מה שלוקח. כלום, מה אתה לקחת? קומץ צהורים. והקומץ צהורים הזה, הוא דוחה 10,000 יקר כסף של המן.
מה קומץ שוערים שלכם ודחם? גם היום זה ככה, צריך לדעת, אנחנו סופרים ספירת העומר, זה סגולה אדירה לבטל את כל האמנים למיניהם. ויש כאלה. אמנם, ברוך השם, נחלש כוחם בעולם, אבל יש כאלה שעוד שוגים בדמיונות שהם ימשיכו את מעשה המן ואת מעשה היטלר ימח שמו וזכרו ואת מעשה כל הקליפות האלה. אז אנחנו היום, כל פעם שאנחנו סופרים את העומר, אנחנו צריכים לדעת שאתה עושה ספירת העומר זה כוח עצום, עצום, עצום. צריך גם להזכיר שכאשר מרדכי עושה ספירת העומר ומלמד ללחות קמיצת העומר, לא היה בית מקדש קיים שאתה יכול להקריב בו עומר. יסדו את ההיכל, נכון, לפני, בתקופת עליית, העלייה הראשונה של כורש קרא להם, והתחילו לייסד את ההיכל, אבל לא היה עבודת מקדש, עדיין לא הייתה עבודת מקדש. עבודת מקדש הייתה אחר כך, אחרי כמה שנים. הוא מלמד אותם את ההלכות, כשהוא אומר להם, בא קומץ סוערים שלכם ודחה עשרת אלפים כסף שלי, זה אפילו לא קומץ סוערים, זה דיבור על קומץ סוערים. הם מדברים על ההלכות של קומץ סוערים, הדיבור על ההלכות של קומץ סוערים שלהם דחה את עשרת אלפים כסף שלו. כשאנחנו סופרים ספירת העומר, אנחנו מדברים על הקומץ צהורים. רק הדיבור על קומץ צהורים יש לו ערך כזה גדול. תארו לעצמכם מה קורה כשיש קומץ צהורים ממש. מה זה עושה? מבטל קליפות דלות. אשרנו שאנחנו נמצאים בתוך ספירת העומר, ואנחנו זוכים לספור את הספירה כדבאי כמו שצריך. אשרנו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו. אני ברשותכם רוצה לדבר איתכם על הלכה שידעתי שהיא תהיה. זאת אומרת, זה לא דבר נדיר, זה דבר שציפית לו שיגיע. זה הימים האלה, הימים האלה של פסח. מתקשרים אנשים, הרב, שכחתי למכור את החמץ. מה אני עושה? זה שאלות נפוצות, לצערנו. אני כל שנה מזהיר וזה וזה, ובסוף כנראה מישהו שלא שומע ושואל, וזו הזדמנות ללמוד את ההלכה הזאת. אני מקווה שאף אחד מכם לא שכח. אני גם אומר לכם תמיד, אל תמכרו חמץ, תשתדלו שלא יהיה לכם חמץ. זאת אומרת, מי שאין לו בפועל חמץ, כן? רק יש לו דברים שאין להם הכשר לפסח, כמו אפונה, כמו שורית, כמו בשר קפוא, זה. לא מחר, לא נורא, אין בזה שום בעיה. כן? אבל אם אדם יש לו חמץ ממש, לא מחר אותו. חמץ ממש. אז אמרתי מי ששאל אותי, שאלו אותי היום, אמרתי, שרפו את זה מיד. תשרפו את זה מיד. תוציאו את זה עכשיו מהבית, תשרפו. תשפחו בנזין, תדליקו, תשרפו. עשו עוד, כך כתוב בהלכה. אדם לא יכול להשאיר בבית שלו חמץ, וגם אם עבר עליו הפסח, נניח אדם לא נזכר עכשיו, נזכר אחרי פסח, ההלכה אומרת, חמץ שעבר עליו הפסח, אסור בהנאה. ככה זה גזירה, כנס כנסו חכמים, חמץ שעבר עליו הפסח, אסור בהנאה. ואפילו, אומר השולחן ערוך, אפילו הניחו שוגג או אנוס. גם אם זה היה באונס, גם אם זה בשוגג. גם אז, זה חמץ שעבר עליו הפסח, אסור בהנאה. אם יש ספק, אומר המשנה ברורה, אם יש ספק חמץ שעבר עליו הפסח, זה מותר בהנאה. לכן, הרבה פעמים אנשים שואלים, אחרי פסח, הרב, מישהו שלא מכר חמץ, מותר לקנות אצלו חמץ? כן? אז בימים שממש אחרי פסח, אתה לא יכול לקנות, למה אם הוא לא מכר חמץ, זה חמץ שעבר עליו הפסח. אבל שבוע אחרי זה, חלק מהסחורה כבר התחלפה, נכון? אז מה שיש לו בחנות זה ספק. ספק חמץ שעבר עליו הפסח, אז אנחנו מתירים.
למה? כי ספקא דרבנן לכולה. מה, הבכי לו, למה תקנס לו חמץ? לא, אתה לא אומר, אני לא אמקנה, אולי הוא יתערבב אחד, לא, אתה לא אומר, יתערבב חמץ, אולי נשאר לו. אתה אומר, שבוע, זה זמן שמתחלפת סחורה בדרך כלל בחנויות, אחרי שבוע כבר אין חשש של חמץ שעבר לפסח, ואם יש, אני אומר שזה ספק, וזה מספק, ספק חמץ שעבר לפסח מותר. אבל דו לכם, יש, בזה, בשאלה שאני מדבר אתכם, יש כמה וכמה שלבים, ואני אתאר אותם לפניכם. יש קודם כל שלב ראשון, שזה קורה תמיד. אנחנו, נגיד, מכרנו את החמץ לגוי, ביום שישי, בשעה 10 נגיד, בסדר? איך זה הייתה השעה שמכרנו? תמיד קורה, בשעה 11 מגיע מישהו. אמר הרב, לא הספקתי למכור את החמץ. השנה זה פחות בעיה, כיוון שגם אם מישהו בא אחרי הצהריים, השאלה אם זה דבר שאפשר אותו לעשות, כן? האם אדם שמכר חמץ, והשטרות לא הגיעו לידי הרב, מה הדין, כן? יש שוט משנה לחוד שדן בשאלה, האם דבר כזה מועיל? האם כשאדם מכר חמץ והשטרות לא הגיעו לרב, או אם אדם נזכר, יש בזה פרטים, אז בואו נגיד לכם קודם כל לפי הסדר. יש פה שאלה, אומר, אסיר אחד, אסיר היה בבית סוהר, ואמר לי אשתו בביקור של הזה, שמבקרת אותו, זה מעשה שהיה, לא סיפור, זה מעשה שהיה. אמר לי אשתו, תמכירי איתך, אל תשכחי למכור את החמץ, לגוי אני עושה את השליח, תמכירי את החמץ וזה. איל, לחץ, בעלה, בבית סוהר, תרודה, ילדים, זה, לא הבינה. כן? ולא מכרה את החמץ. ובאה השאלה, האם במקרה כזה, המכירת חמץ מועילה. למה השאלה? מכיוון שבדרך כלל, כשהרב מוכר את החמץ, מה הוא מוכר את החמץ? הוא אומר, אני מוכר את החמץ בשביל כל אלה שבשטרות, וגם מי ששלח את השטר והשטר נאבד, וגם ששלח את השטר והשטר איננו. כל מיני, כל האפשרויות, אתה אומר. זה כן לאדם שלא בפניו. האם במקרה הזה מסתמכים על זה או לא מסתמכים על זה? אז הרב בעל משנה הלכות כותב שבמקרה הזה אפשר להסתמך. למה? מכיוון שהוא עשה את, בעל החמץ עשה את כל ההשתדלות למכור את החמץ. הוא מבחינתו לא צריך להגיד לרב, האמת הוא לא היה צריך להגיד לה בכלל. הוא יכול להגיד, אני עושה את הרב שלי איך שימכור את החמץ שלי. עצם שאתה אומר, אני עושה את הרב שיש לי איך לקוח את החמץ שלי, בזה עצמו הוא כבר, אלא מה, צריך שהשם שלו יופיע ברשימות. אז בזה המועיל מה אנחנו אומרים, זכין לאדם שלא בפניו. מה זה זכין לאדם שלא בפניו? יש סיפור בגמרא, הגמרא מספרת מעשה על אדם אחד, מעשה באדם אחד שהפקיד דיסקיה מלאה חמץ אצל יוחנן חקוקאה. זה דמות שמופיעה בגמרא במסכת פסחים פעמיים. ונקבו העכברים. מה פירוש? הוא הפקיד אצל בן אדם, יוחנן חקוקאה, שק מלא חמץ. עכשיו החמץ, התחילו העכברים לאכול אותו. ככה זה דרכו של חמץ, שאתה לא... כל דבר. שלא אורזים, לא שומרים אותו כמו זה. מתחיל להיפסד. והיה חמץ מבצבץ ויוצא. הוא בא לפני רבי. שעה ראשונה, בערב פסח, אמר לו אמתן. שנייה, אמר לו אמתן. מה פירוש אמתן? חכה. אולי הוא יבוא לקח את השק שלו. שלישית, אמר לו אמתן. רביעית, אמר לו אמתן. חמישית, אמר לו, צא ומוכרע בשוק. אז כולם שאלו, איך אפשר למכור את זה בשוק? לא שלך. איך אתה, השומר של השק, חיטים, מי מרשה לך למכור את זה בשוק? התשובה היא, אם אני אשאיר את השק הזה אצלי,
אז יהיה חמץ שעבר עליו הפסח. בעל החמץ, לא יהיה לו כלום. אם אני מוכר את זה עכשיו, אני עושה טובה, עושה לו טובה. זה נקרא זכין לאדם שלא בפניו. בדרך כלל, אסור לי לעשות בנכס של חברי שום דבר. שום דבר. יש שאלה, אם אדם יכול לקחת פיש של חברו. מותר לך? זה נקרא שואל שלא מדעת. אני יכול לתרום תרומה מרכוש של חבר שלי? בדרך כלל אתה לא יכול. אדם לא יכול לקחת חפץ חברו שלא מדעת בשום אופן. זה נקרא שואל שלא מדעת, זו שאלה שמפורסמת. שואלים אותי לפעמים, הרב מותר לקחת בקבוק מהקופסאות האלה של מחזור בקבוקים? לקחת בקבוק ואני אחזיר אותו אחר כך? אחזיר שתיים. מותר או אסור? התשובה היא אסור, זה לא שלך. גם אם תחזיר שתיים, שואל שלא מדעת, גזלן, אתה לקחת בקבוק בלי רשות, בא על הבקבוקים, הוא טרח, הביא לי פה ארגז, רשת, ושולח כל כמה זמן מסעית שתאסוף את הבקבוקים, ומוכר אותם, וזה מתפרנס. כן, הוא קיבל זיכיון מהמדינה לשים אותם. אתה לוקח לו בקבוק, למרות שבקבוק הזה שווה אולי פחות משווה פרוטה, אתה לקחת, אתה גזלת פחות משווה פרוטה. מי הרשה לך? זה שאתה מחזיר אחר כך, לא נותן לך שום יותר. שואל שלא מדעת, גזלן. ודין פרוטה כדין מאה, אתה לא יכול לקחת את זה. אז אם כן, איך היה מותר ליוחנן לחקוקה למכור את החמץ שזה שהפקיד אצלו? התשובה היא, פה זה לטובתו. כשאני לוקח בקבוק זה לטובתי. פה זה לטובתו. מכיוון זה לטובתו, זה נקרא זכין לאדם שלא בפניו. מותר לך לזכות לו שלא בפניו. דוגמה לדבר הזה, כשעושים עירוב תבשילין, נכון? אז מה עושה הרב? אומר, אני עושה את העירוב הזה, אני מקנה את העירוב לכל תושבי העיר, הם לא יודעים בכלל. אתה מקנה להם את זה, ובזכות זה אני עושה עירוב תבשילים. זה נקרא זכין לאדם שלא בפניו. במכירת חמץ, אנחנו אומרים, אנחנו יודעים שהוא רוצה. אותו אדם רוצה, אז מדין זכין לאדם שלא בפניו, אני עושה את זה. אבל זה מתי? כשבן אדם בא, ונגיד בא אליי אחרי המכירה, עוד לא הספקנו, עוד לא נכנס החג, צריך להיכנס החג, והוא בא אליי אחרי המכירה, אומר התשובה של חלקת יעקב, זה מועיל. למה זה מועיל? מכיוון שהוא הגיע אליי אחר כך, ואם הוא, ברגע שהוא הגיע אליי, זה כבר נמצא, אומר חלקת יעקב, סימן קוף צדיק ב', זה מועיל, זה מועיל. אחרי שהוא כותב שזה מועיל, הוא כותב, מישהו, זו הייתה שאלה ששאלו אותו, הוא שאל את השואל, תגיד לי, ומה עשית? אומר, אמרתי, שוב, לא מדובר פה נזכר בפסח, נזכר לפני זמן תחילת חמץ, אחרי המכירה. זאת אומרת, אם מדובר נגיד בשנה רגילה, הרב מכר את החמץ ב-10, 11, הבן אדם בא ואמר, שכחתי למסור את הרשימה, הנה הרשימה. הוא אומר לו, הוריתי לו לשרוף את החמץ. כותב חלקת יעקב, שמחתי שהרב השואל ציווה לשרוף, ולא נצטרכנו לקנוס את פריצת דחוקה. הוא אומר, אם זה היה לפני פסח, כל שכן וכל שכן, כשזה נעשה בתוך פסח, להסתמך על הדבר הזה קשה מאוד. וכך כותב פשוט דברי מלכיאל, שהדבר הזה הוא לא טוב. אנחנו עושים אותו בדיעבד, אנחנו כותבים שאנחנו זוכים לכולם, וזה בדיעבד, במקרים מסוימים. הוא אומר, זה מועיל למי שנזכר אחרי פסח, אז על אחרי פסח אתה יכול להסתמך על זה. כי אחרי פסח זה איסור דרבנן. אבל בתוך פסח,
אי אפשר להסתמך על זה בכלל. אי אפשר להסתמך על זה בתוך פסח. כי בתוך פסח זה איסור בא לראות ובא למצא. ואם אדם שומע אותנו עכשיו, בכל מקום שהוא, ונזכר שיש לו חמץ בבית, והוא לא מכר את החמץ, עכשיו, אל תחכה לסוף השיעור. עכשיו, תפסיק באמצע השיעור, תלך, קח את החמץ, שפוך עליו, שרוף אותו. ביטול לא יעזור לך. ביטול לא עוזר בתוך פסח. רק שריפה. גם למכור אותו לא יכול אותו בתוך פסח. אי אפשר למכור אותו בתוך פסח. רק שריפה. יש מקום, מקרה אחד שבו אפשר להקל. מהו? אם אדם רגיל למכור באופן קבוע אצל אדם, אצל רב מסוים. והרב יודע שהעיר האדם הזה רגיל למכור אצלי. ואם הוא היה מוכר, היה מוכר אצלי. אומר, במקרה כזה אפשר להקל בהפסד מרובה וכו'. וסיפרתי לכם פעם שמישהו בא לרב אחרי זמן איסור חמץ, והרב חיפש פתרונות מהסוג הזה. איזה סוג? אם הוא רגיל למכור אצל מישהו מסוים כל שנה, ובאותה שנה הוא לא מכר. שזה הכי ברור שהוא, שזה ממש זכין אדם שלו בפניו, אבל במקרים אחרים אי אפשר. עוד צריך לומר, יש עוד כולה אחד, לתערובת חמץ. דבר שהוא לא חמץ ודאי. דבר שהוא תערובת חמץ. זאת אומרת, ספק אם יש שם חמץ או אין שם חמץ. כלים שנגיד בלוע בהם חמץ, בזה ודאי אין שום בעיה. כי בכלים שבלוע בהם חמץ, אין צורך למכור אותם בכלל. כתוב בשטרות המכירה שמוכרים אותם, אבל באמת אין שום צורך בדבר הזה. אז בשביל הדברים האלה זה מועיל. עוד, זה אוקיי, זה לגבי מכירת חמץ. אני מלמד את ההלכות האלה בתוך התקווה וההנחה שאף אחד לא צריך את ההלכה, וכל ההלכה זה רק לקבל שכר. עוד שאלה נשאלתי בחג, והזדמנות באמצעותה ללמד כמה הלכות חשובות. קודם כל, צריך לדעת, יש הלכה שאסור לעשות מלאכה בחג. אנשים לפעמים מתבלבלים. בתור שאתה נוסע, טוב, אני נוסע באוטו, נכון? נו, אז זה חול. אז אם זה חול, אז זה חול, חול. ואחד הדברים שכתוב שאסור בחג לעשות, זה לקנות דברים. מה שמותר לך לקנות, זה מה שאתה צריך לצורך החג. אבל יש לך איזה מבצע. מבצע מחירות. עכשיו אנשים יצאו מהסגר, רוצים להסתובב, הולכים לקניון, קונים. טוב שאתה יוצא מהסגר, טוב שאתה שמח, ברוך השם שבישראל כולם יוצאים מהסגר, בכל אירופה זה הפוך. לא שאנחנו שמחים בצרתם, אבל שמחים בשמחתנו. אבל לקנות דברים שאתה לא צריך אותם עכשיו, אין לך שום יותר. אין שום יותר. כל מה שהתירו זה דבר העבד. דבר העבד, הכוונה שלא תפסיד. זה מה שהתירו לך. אבל לא... שאלו אותי לגבי כביסה. כביסה, ההלכה אומרת, אין מחפשים במועד. אין מחפשים במועד. אמרו לה, כבוד הרב, אבל בימינו זה לא כמו פעם. היית הולך לנהר, צריך שפשף, להביא בורית, היית שם את זה במכונה, לוחץ לכפתור, הולך ללמוד דף יומי, וחוזר, הכל מוכן. מעביר למייבש, לוחץ לכפתור, לומד תוספות ורש"י, הכל מוכן. כאילו, זה לא כמו פעם. זה שתי כפתורים. כל הכבוד, זה... לא, אין מחפשים המועד. למה אין מחפשים המועד? שיהיה לך כל הבגדים מוכנים, אל תסמוך. אנשים לפעמים אומרים, אם היה מותר לחפש במועד, אז אדם סומך, אומר, במועד יש לי זמן, אני אחפש. לא, רוצים שבמועד תסמך. במועד יהיה לך זמן להתבונן, איך כותב רבי יוסף חיים בעלי בן איש חי, יש ספר, הביא לי הרב יוסי, דרשות של הבן איש חי, שמצאו אותם בבגדד עכשיו, אצל... האמריקאים שכבשו את עיראק, אז חיפשו שם, זה מצאו כתבים של הבן איש חי. כל מיני כתבים, מוצאים אותם אחד אחד. אז אחד מהדברים שמצאו שם, זה דבר יפה, דרשה שכותב הבן איש חי, כותב, משל הגדה של פסח. מה זה הגדה של פסח? אומר זה... אני אגיד לכם את זה בערך בלשונו, ברוח הדברים שלו, הוא אומר, זה כמו שמישהו מצא מפה
איפה נמצא האוצר האבוד. מצא, מפה, מפה שאומרת, הנה, מפה שווה און עתק, מגלה איפה נמצא האוצר האבוד. וכל כך היה בן אדם מבסוט ושמח שמצא את המפה, איפה נמצא האוצר האבוד, כל פעם הוא מוציא את המפה, מסתכל במבסוט, אני אהיה יום אחד עשיר, איזה יופי, איזה כיף לי, אני ילך וזה. הוא אומר, כל החיים שלו, הבן אדם מוציא את המפה, מסתכל בה, מחזיר אותה למגירה. מוציא את המפה, מסתכל בה, מחזיר אותה למגירה. הוא אומר, זה שוטה נגיד לו. מה אתה עושה? יש לך מפה, לך! איפה שנמצא האוצר, תוציא אותו, תיתן תרומה לעניים, תבנה ישיבה, לא יודע מה תעשה. תחזיר כמו בן אדם, ברחבס. יש לך מפה ואתה משאיר אותה במגירה, אתה נהנה לקרוא אותה? אומר הבן ישחי, אדם קורא הגדה של פסח. מבסוט, שותה ארבע כוסות של יין, יושב בהסבה. בשביל זה יש לך את המפה של הגדה של פסח. זה מפה של האוצר האבוד. תשתמש בה. תשתמש, תראה שאדם יכול להיגאל. עם ישראל יכול להיגאל. תתגבר, תמחוק את כל תורת מצרים, את כל תרבות מצרים, את כל... והתערבו בגויים ולימדו ממעשיהם. תתגבר, תדע השם לוקחה בקרבך, תקום תצא ממצרים. תדע שהשם הולך עמך. הוא אומר, שמה אתה קורא את האגדה? בשביל להגיד, יש לי מפה של האוצר האבוד, ואתה נהנה לקרוא אותה, וישתבח בה, ויש לי, ואתה מראה לכל החברים שלך. לא, מה זה שזה שטות? תשתמש בהלכה למעשה. זה משל של הבן איש חי. אמר אותה בשבת הגדול שנת תרלך. אני אומר, זה נאמר לנו. אנחנו חג הפסח. מה אנחנו חוגגים? שפעם יצאנו ממצרים? שפעם עשו לנו ניסים? שפעם הקדוש ברוך הוא הטביע את פרעה וחילו בים סוף? שפעם היה ככה ופעם היה אחרת? לא חביבי, זה מפה. מפה שאומרת לך, תשתמש בזה, תדע איך אתה גם כן תוכל להגיע לאותו מקום. זה הסוד. נכון, נחמד? היה שווה למצוא את האוצר האבוד הזה. את הדרשה של הבן איש חי. טוב, נחזור אלינו עכשיו. עניין של חג הסוכות זה לשמוח ושמחת בחגיך. אז כתוב בהלכה, אלו שמחבסים במועד, יש בודדים שמותר לחבס בכל המועד, הבא ממדינת הים, היוצא מבית השירה, בית האסורים, וככה יש רשימה, או למשל, מטפחות הידיים, מטפחות הספרים, שאלת, נגיד מגבות שהן מתלכלכות, בגדי קטנים, ומי שאין לו על החלוק אחד, וכולם מחבסים כדרכם, אפילו בנטר ואוהל, זאת אומרת באבקת כביסה, ובפרעסי על גבי הנהר. אומר על זה הרמה, ומי הוא לא יחבסו רק הצריך להם, דהיינו חלוק אחד. מפי הרב משני הלכות, ואני זוכר ששאלו את הרב עליו ושלום הרב אליהו, כמה פעמים את השאלה הזאת? אני שמעתי את זה לפחות 10 פעמים. אמרו לו, כבוד הרב, אם אני כבר מחבסת את הבגדים של הילדים שלי, האם מותר באותו מכונה שיש לה כבר 2.5 קילו, לשים עוד קילו של בגדים של המבוגרים? זה אותו לחיצה. כן? והתשובה היא לא. התשובה היא לא. מה שהתירו, התירו. אתה לא יכול על הגב של היתר הזה גם לחבס דברים אחרים. אלא אם כן אתה צריך אותם. אז בגדי קטנים כתוב שמותר לשים כמה ביחד, כי צריכים אותם כל הזמן. אז היום, ברוך השם, במקום החיתולים יש כבר את הטיטולים. מי זוכר חיתולים? רק אצל מוהלים משתמשים בחיתולים. חוץ מזה, מי משתמש? אבל גם הוא אומר, כל מה שהתירו לחבס בפרסיה, זה בזמנם שבנהר זה מתחבס יפה. אבל אם אינו כובס בנהר, לא יחבס רק בצנאה ולא בפרסיה. אז מפה הרב עליו השלום היה רגיל לומר, שאם אדם צריך לחבס בגדי קטנים, אז לא רק שהוא לא מחבס את זה בצנאה, אלא גם לא תולה את זה בפרסיה. תייבש במייבש, תייבש את זה... במקום מוסתר, אם אין ברירה, אין ברירה. אז כולם רואים שזה בגדי תינוקות, אבל בגדים אחרים אי אפשר. שאל אותי מישהו,
מה הדין אם יש לו רק בגד אחד, ולבש אותו ביום טוב הראשון, האם מותר ביום טוב השני? אמרתי, מפורש כתוב. כתוב מפורש, מי שאין לו חלוק אחד, מותר לו לחבס. כי כל מה שהתירו, התירו, כל מה שאסרו, אסרו למי שיש לו. אבל למי שאין לו, מותר. אותו דבר לגבי קנייה. האם מותר לקנות חולצה בכל המועד? אם אין לך, אתה צריך, תקנה. אין לך נעלה אם אתה צריך, תקנה. אבל אם אתה רוצה לקנות אוטו, ואתה אומר, הנה, עכשיו יש לי זמן, איך לבחור אוטו? אפילו אם זה משמח אותך, לא נועד החג לקניונים. החג נועד לדברים אחרים. להתבונן במפה, מפת הסתרים שקיבלת, וללמוד אותה, ולראות איך אתה מגיע לזה, ועובר לעשייתם בפועל ממש. זה מה שאדם צריך לדעת. לקחת ממנה כוח, לקחת ממנה עוצמה, לקחת ממנה ביטחון, ועם זה ללכת. אבל לא לקחת ללמוד את המפה הזאת ולומר, אבותינו יצאו ממצרים, אשרנו מה טוב חלקנו. לא, זה לא הכוונה. הכוונה היא שזה יהיה בשבילך הלכה למעשה. אנחנו נמצאים, בתוך החג. יש, חוץ מהלא תעשה, גם מצוות עשה. מה זה המצוות עשה? המצוות עשה היא לשמח. כשהתורה מדברת בפרשת ראה על השמחה של החגים, אז התורה אומרת, פסוקים מפורשים, שהמצווה לשמח היא גם לשמח את הגר, את היתום ואת האלמנה, ואכלו בשעריך וסבאו. זה מצווה, מצווה מיוחדת של האדם, לא רק לשמוח, אלא גם לשמח. ולשמח, כתוב, ויש, תמיד הרב היה מזכיר את דברי הרמב״ם שאומר, שאדם לא צריך לשמוח בחג את שמחת קרסו. מה פירוש? פשוט. אלא אדם צריך לחשוב איך לשמח. אנחנו, בגלל הדבר הזה, משתדלים, נגיד, בכל, בסוכות, לעשות שמחת בית השואבה. למה בסוכת השואבה? כי יש פסוק אומר, גדלו להשם איתי, ונרוממה שמו יחדיו. יש מצווה גדולה לשבח לקדוש ברוך הוא, שאתה משבח יחדיו. מה שאנחנו רגילים לעשות, זה הלל ברוב עם. גם בליל הסדר, אנחנו אומרים הלל בתוך ההגדה, וגם הלל בית כנסת. למה אתה אומר גם בבית כנסת וגם בתוך ההגדה? אז כתוב בספרים, בגלל הפסוק הזה. בגלל הפסוק שאומר, גדלו לשם איתי ונרוממה שמו יחדיו, שיש מצווה לומר את ההלל ברוב עם, שזה מעלה נוספת על כך שאתה אומר את ההלל בחיק המשפחה שלך בתוך ההגדה. מכיוון שיש מעלה מיוחדת לומר את זה ברוב עם, אתה אומר את זה גם בבית כנסת וגם בבית שלך. יש ערך כזה, יש ערך כזה. בסדר גמור. אז זה הבנו. אז למה אנחנו, אז גם אנחנו, כשאנחנו רואים את ההלל בחג, ברוב עם, אדרת מלך, כן, אינו דומה מועטין העושים את המלאכה, למרובים עושים את המלאכה. מאיפה לומדים את זה? הגמרא לומדת את זה מהפסוק, ורדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדופו. טוב, תגיד, בסדר, במלחמה אני מבין. רדפו מכם 500, מאה מכם רבבה ירדופו, 500 זה כל אחד 20, 100 רבבה זה כל אחד הרבה יותר. כן? אבל בלימוד תורה זה משהו אחר. לא, אז מסתבר שזה אותו דבר. זאת אומרת, כשאתה שמח בהלל, ויש 5, זה כל אחד מכפלה שלא כפול 20. יש 100, כל אחד מכפלה שלא כפול 100. כשאתה בא ברוב עם, ואתה מישהו בא לברכת כהנים בכותל, ונמצא ברוב עם גדול, זה עושה כוח עצום. והכוח העצום הזה מבטל קליפות שאין כדוגמתם. כך הרב עליו השלום היה רגיל לומר, כשאתה אומר הלל, עצם אמירת ההלל היא מחריטה את כוחות הרשע. שנאמר, עודך השם כי עניתני, אתה אומר תודה, וזה ותהי לי לישועה, זה עצמו עושה ישועה. כמו שכתוב אצל המלאכים שהיו שר ויושפט,
אז כתוב שהם לא נלחמו. אבל מה הם היו עושים? היו שרים. היו מודים להשם, בכינור וכל זמרה, מודים לקדוש ברוך הוא לפני. אז זה היה מועיל. וזה באמת, שמעתי פעם, פירוש אומר, יש פסוק אומר, מי קדימני והשלם. האם יש מצב שבו אדם יכול להקדים לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מביא לך פירות, אתה מביא ביקורים. אז הוא יקדים אותך, נכון? הביא לך בן, אתה עושה ברית מילה, אז הוא יקדים אותך. הביא לך בית, אתה עושה חנוכת הבית, אז הוא מצוות מעקה, אז הוא יקדים אותך. יש מצב שאדם יכול להקדים לקדוש ברוך הוא? האם יש דבר כזה? מי יקדימני והשלם? יש פסוק אומר, מי יקדימני והשלם? אז שמעתי פעם מישהו אומר, כן, יש. אם אתה מודה לקדוש ברוך הוא על הנס לפני שהוא היה. לפני שהיה נס, אתה כבר מודה לו. כמו שהיה עם מרים. ולפני שהיה יצאו ממצרים, הם כבר מכינו את התופים. אז זה נקרא מי יקדימני והשלם. עוד קודם שהנס מתרחש, אתה כבר מודה לקדוש ברוך הוא. עוד קודם שניצחת, אתה כבר מודה לקדוש ברוך הוא. אתה אומר, ריבונו של עולם, אני מודה לך לחשבון העתיד. זה נקרא מי יקדימני והשלם. מי שזוכה להקדים, להקדים בתודה לקדוש ברוך הוא, עוד לפני שהנס נעשה, זה הקדוש ברוך הוא אומר, אם ככה אני אשלם לו כפל כפליים של ברכה. זה שהרב היה אומר, עודך השם כעניתני, ותהי לי לישוע. אז אנחנו צריכים לדעת, בהלל שאנחנו לומר, מחר בעזר השם, כמובן לומר אותו בכותל הדרומי, אבל בכל מקום שאנחנו אומרים הלל, צריך לומר אותו בשמחה, בשמחה גדולה. אנחנו שמחים גם על הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לאבותינו, ובדורנו השמחה היא כפולה ומכופלת על הניסים שהוא עושה לנו. ואדם צריך בכל הלל שהוא אומר, לומר את הדברים בשמחה, בטוב לבב, בהתלהבות, בשירה, בנגינה, ולא לרוץ את ההלל במרוצה. אני לצערי, כמה פעמים הייתי נוכח במקומות שיושבים את ההלל, אומרים אותו, רצים אותו. צריך לומר, אומרים. מה צריך לומר, אומרים? על מזמור התודה כתוב בגמרא, בשולחן ערוך, אדם צריך לומר את מזמור התודה בשירה ובזמרה. מה שאתה אומר בכל יום, אתה אומר מזמור התודה. על מה שאתה אומר, הלל על יציאת מצרים, אתה תקרא אותו במרוצה? הבן ישחי כותב את זה על הלל של חנוכה. תגיד אותו, צריך לומר אותו בשירה ובזמרה. חשוב מאוד לכולנו שנזכה לומר את הלל בשמחה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמח את עם ישראל, ישמח את כולכם, ונזכה לגאולה שלמה עין בעין במהרה בימינו, אמן. ערב טוב לכולם. כמיטב המסורת, בעזרת השם, גם בכל המועד הזה, התקיימו תפילות הלל עם הרב שיחיה. מחר בעזרת השם תפילה, כל התפילות יהיו בנץ כמובן. מחר תפילה, יום שלישי, תהיה בכותל הדרומי. ברוך השם, בזכות הרשמה מראש של מאות נרשמים, כבר לא ניתן להגיע למקום. אפשר ליד. פה המקום גם להגיד, למי שנרשם ויודע שהוא לא מתכוון להגיע, אז אפשר לבטל את הרשמה כדי לאפשר לאחרים להירשם, לשלוח הודעת מילה אחת, ביטול, למספר הנייד שאני אומר עכשיו, 058-527-4011. בעזרת השם, ביום רביעי, י"ח ניסן, תתקיים תפילה במערת המכפלה, לפני התיבה יבוא הרב אוריאל סעיד, הגעה לבעלי תו ירוק, אין צורך בהרשמה, מומלץ להביא ביגוד חם, כי התפילה תהיה מחוץ למערה. ביום חמישי, י"ט ניסן, התפילה תתקיים בבית כנסת אבואב, לפני התיבה יעבור יאיר כהן, הגעה לבעלי תו ירוק, גם שם אין צורך בהרשמה מראש. כל התפילות יועברו בשידור חי, למי שרצה פרטים או בגוגל לחפש הלל תשפ"א, או למספר הנייד לשלוח הודעת הלל 050-642-8081. מועדים לשמחה לכולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר, התגדל והתקדש שמו רבה, בעלמא דברא חיותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקנה ויקרב משיחיה. בחי יכון וביום יכון וכעד יכול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. ויש מי רבנו ברא
ישתבח על עמדם היה יתרח, ישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי לקודשה בריחו. לאלה מכל ברכתה, שירתה תשבחתה ונחמתה אדם מרם בעלמה ואומרו אמן. על ישראל ולא בנם וגם בדיום הכל תמידת ומדיון דעסקין בו ראית הקדיש תעדי בת רעדים ודיד בכל אתר ואתר. ואלה נכון שנה וחסדה ורחמים קדם הרשמיה והרעב ואומרו אמן. יש למה רבה משמעיה, חיים וסבב, ישועה ונחמה, של דבר ופועה גולה ושיחה וכפרה, ורווח והצלה לנו, כל עמו ישראל, ואמרו אמן. ששלום ירומה וברחמה, ושלום עלינו על כל עמו ישראל, ואמרו אמן.